איך השם? תומאס. ומה אתה עושה בחיים? עכשיו לומד פסיכומטרי. מה אתה רוצה ללמוד? לא יודע. כמה שיקח ציון. ואז תלך למקצוע כלשהו. כן. אז אתה אומר עכשיו אני אעשה פסיכומטרי כמה חודשים, ואז ילך ללמד באוניברסיטה איזה כמה שנים, שזה במצטבר איזה 5 שנים לימודים. 5 שנים. אם הייתי אומר לך שאתה יכול ללמוד מקצוע, תוך חודשיים, להרוויח ממנו הרבה כסף, היית מאמין לי? איזה מקצוע זה? תספורות הגברים. שמעת על זה? שמעתי על זה, כן. שמעת שעושים בזה כסף טוב, לא טוב? בטח שעושים כסף טוב בזה, אבל... כמה לדעתך? 10,000 בהתחלה, 8,000 ויותר בחודש. זה בהתחלה שאתה ככה מדשדש, ואתה יכול להגיע גם ל-40, ל-30, אם אתה עובד במרכז ל-50. כן, אני יודע. וזה תוך הכשרה מאוד קצרה, אחי. הזמן שאתה לומד לפסיכומטרי, זה הזמן שבן אדם מסיים את זה כל ההכשרה. תבין, תנסה בבית עוד איזה חודשיים, 3, 4, כבר נהיה תותח, נהיה אלוף, תוך שנה הוא כבר עושה משכורות טובות. כן, אני מבין. מה שאתה רק בהתחלה של התואר, אתה מבין איזה אבסורד זה? לא חייב ללמוד, אחי. לא חייב. זה טוב, אבל אפשר גם בלי זה. מסקנה אחת מהשיחה הזאת. לא חשוב שיהיה לך תואר, או ללמוד הרבה שנים כדי שתעשה כסף. חד משמעית, אח שלי היקר. ואח שלי, תעקוב אחריי ויש לך תספורת חינם אצלי בעסק. אני עוקב אחריך כבר. אתה עוקב אחריי כבר? בטח. איזה אח! שמחתי להכיר, יא גבר. תודה רבה. אחלה יום, אחי. איזה מלך.